חזרנו אליכם אולפן חמישי, ואנחנו אומרים ערב טוב לשר לביטחון לאומי, השר איתמר בן גביר. תודה רבה שאתה איתנו הערב הזה. ערב טוב, יעקב. השר בן גביר, למה אתה כל כך פויזן בעיני המערכת, או רעיל במערכת הזו? הלכתי בהתכוננות לקראת התוכנית, וניסיתי לעשות גוגל, לראות כמה אתה חלש, וראיתי סדרה של הישגים. אני מוכרח להגיד שכשאני מונה אותם, אפשר להתייחס אליהם בכבוד. אז אני אמנה חלק מהם, זה בהתכוננות לתוכנית, כי כל הזמן אמרו, איתמר בן גביר, השר הזה, מה, 900 כיתות כוננות, דבר מאוד משמעותי, משנה מלחמה, 100,000 נשקים פרטיים, אני לא קיבלתי, חברים, תשימו לב. 110,000. 110,000, ואני לא בתוכם גם כן. שינוי מדיניות בבתי הסוהר, בעיקר בעניין המחבלים, ואנחנו תכף ניגע בזה. הרמדאן, כמה שהתנגעת, לא בסופו של יום, ממשלת ישראל, אבל אתה שם, אתה השר, איך אומרים? אז הרמדאן מאוד שקט. תקציבים ענקיים, כולל במלחמות שראינו אפילו אתמול בממשלה, העלאת שכר השוטרים, את זה אני, המשרד שלי, אני אעשה לך גילוי נאות, הוא בוולנברג 14, בוולנברג 10, זה משטרת תל אביב. אני בקפה יושב עם מלא שוטרים, הדבר היחיד שמבסוטים, העלאת שכר. אתה יודע, כל מיני צוותים נוספים, יש הישגים, אז למה אתה נתפס ככל כך דמון רעיל של המערכת האמריקאית, של הישראלית, בתפיסה שאפילו מפרקת את הממשלה, את הקבינט? בדיוק בגלל מה שאתה אומר, זה לא מפרקת הממשלה, לא מפרקת הממשלה, לא כלום, אבל... לא, אני אומר אחרים, לפיד, אם אתה נכנס, אם אתה בפנים, אני בחוץ. אומר גנץ, אם הוא ייכנס לקבינט, אני בחוץ. בדיוק בגלל מה שיקרית כאן, בדיוק בגלל הרשימה. תראה, חלק מהמערכת התרגלה... חלק מה שמצאתי. חלק מהמערכת התרגלה לשרים עציצים. שרים שבאים, גוזרים סרטים, אומרים כל הכבוד, הולכים, לא. אני מהרגע הראשון נכנסתי לפעמים לאימותים, יש פורום שלם, פורום הניצבים, שבגלל שהזזתי להם את הגבינה, בוקר, צהריים, ערב, הם הולכים לאולפנים ותוקפים אותי. יש כאלה שפשוט לא רוצים את השינויים האלה. כן, אני מוביל שינויים, אגב עוד הרבה הרבה שינויים מעבר למה שקראת, ואני גאה בכך. זה המדיניות שלי, המדיניות מחלחלת, והמשרד עובד. אז מה בציור שלך הוא זה שמסמן את ה... דמון הגדול. אני מנסה לתרות, לא בכדי, לא, בכדי להבין לעצמי את הפוליטיקה הישראלית. אני אתן לך את הדוגמה עם הנשקים. יש כל מיני גורמים, כן, גם גלי בערב מערה, שלא אוהבים את זה. שלא אוהבים את זה, את המדיניות שלה. אבל זה לגיטימי. מותר לה לא לאהוב. אבל אסור לה לנסות לתקוע מקלות בגלגלים, כי היא לא אוהבת המדיניות. תציעו לי בנות השירות. אגב, אתה אומר לא קיבלת, אתה יודע למה לא קיבלת? בתחילה גייסתי, לא הגשתי. זה משהו אחר. אבל הבאתי, והבאתי, והבאתי, הבאתי בנות שירות, הבאתי, ופתאום לא, בנות שירות לא יכולות, למה? בנות שירות האלה בשב"כ עושות עבודות הכי חשובה. הבאתי שוטרים זמניים, לא, הם לא יכולים. אז למרות הכל, המשרד שלי מתמודד בגבורה, באמת בגבורה עילאית, ועושה ופועל. אבל הם לא אוהבים את זה, הם לא אוהבים את זה. אז הזכרת את היועצת המשפטית, הגברת בערב מיארה, והיום עימות שכבר מפורסם, על הנקניקיות והפירות של מחבלי הנוח'בה. וראיתי את השר ארבל שאומר שלא אמרת אמת. זאת אומרת, מי צודק בעניין הזה, ארבל או אתה? תראה, כשאני שמעתי את הסיפור הזה, והם דווחים לי, היו שם אנשי המשרד לביטחון לאומי בישיבה הזאת, היו שם אנשי שב"ס, אנחנו גם מקבלים חומרים, כי צריך להשיב להם. סיפור, תספר לנו מה הסיפור. כשאני שומע ש... אגב, זה צריך להגיד, זה לא הייתה, גלי לא ישבה שם, אבל ישבו שם אנשים שלה, אגב, גם אותם אני מכבד. אבל כשהם יושבים ומתעסקים בלמה הם לא מקבלים פירות, ולמה הבשר, הנקניקיות הן מעובדות, וצריך להביא בשר טרי, ולמה כל מיני... אתה פשוט... בשר טרי למי? לא, למחבלי הנוח'בה. לאלה שרצחו, לאלה שאנסו. אתה אומר שאנשי הייעוץ המשפטי לממשלה ביקשו שיהיה בשר טרי ופירות טריים להם. בוא נדייק. אני אומר שהם הפעילו לחץ, כן, יש עתירה גם, זה לא יוזמה שלהם, יש עתירה של אגודת זכויות האזרח למקום. להגיד לעותרים, אנחנו מגלגלים אתכם מכל המדרגות, במקום להגיד, זה מדיניות השר, כן, אני לא מתבייש בזה. אני נראה לך נורמלי שרצחו, התעללו, אנסו, ערפו ראשים, והם ישבו בבתי כלב, יקבלו סוצלת פירות. אני אגיד משהו על השר ארבל, אני מאוד מכבד אותו, מחבב אותו אפילו, אדם מאוד חכם, אבל הוא רוצה להיות שופט בבית המשפט העליון, זה החלום שלו. ומהרגע שיש לו את החלום הזה,
תמיד אתה שומע אותו, כל מה שלא יהיה, הוא תמיד בעד הקבוצה. אגב, פרסום ראשון שלי, אני פרסמתי ראשון שזה רצונו. אתה רואה, הוא תמיד בעד הקבוצה של הייעוץ המשפטי, ואת הכל להרש להם קודש קודש, די. אמרתי לו, בחנפנות לא מגיעים לבית המשפט העליון. נגד הבייס של ש"ס. כן, נגד הבייס של ש"ס. אגב, הם עושים הרבה דברים ש"ס שהם נגד הבייס שלהם באופן כללי, לא, אתה יודע, יש שם אנשים טובים, יש שם גם חברים שלי. אבל כל התפיסות שלהם, בעניינים המדינים... אז רק בגלל שהוא רוצה להיות שופט עליון, זה מה שהוא אומר. ככה אתה מאמין. הוא מנסה כל הזמן למצוא חן בעיניה, לא אצלי, לא בבית ספרי. אני, אגב, אני אומר עוד פעם, אני מכבד אותה, אבל לא יכול להיות מצב שהיא כל הזמן מתערבת במדיניות, שהיא מדיניות שצריכה להיות של השר לביטחון לאומי. במדיניות שלך זה גם המעצר של הפרופסורית ששמענו בשעות האחרונות, הפרופסורית שהתבטאה בהסתה נגד ישראל? אני עומד בראש צוות הסתה. אני בהחלט גאה בשינוי מדיניות של המשטרה. לא, אני לא מתקשר לשוטר או מקבל פרטים לגבי לכו תעצרו אותו, ואני נותן להם לכו תעצרו תאי ואל תעצרו תאי. לא, ממש לא. אבל אני כן, יש לי מדיניות. במקרה של הגברת, באמת ידענו, כי הנושא הזה עלה בשולחן של הצוות הסתה. לא אני נותן הוראות לעצור, אבל אני כן אומר להם אפס סובלנות. אני חייב להגיד שהמשטרה עובדת. אם פעם מעצר על הסתה, הסיתו אחרי שנה, שנה וחצי בכלל דיברו עם מישהו, היום הסיתים נגד המדינה, תומכים בטרור, יום, יומיים, שבוע, שבוע, המשטרה מגיעה, עוצרת, מעצר, שפו למשטרה. כל הכבוד. אתמול ראיתי חבר בוועד לשכת עורכי הדין, שוועדת האתיקה של לשכת עורכי הדין, למרות התמיכה שלו בטבח, לא שללו ממנו את הרישיון, גם דברים כאלה יגיעו אליך. זה שוב, עוד פעם, אני לא מטפל בתיק הספציפי. אני לא מתעסק בתיק של פלוני ותיק של אלמוני. אבל אני כן יושב איתם, כן קובעים את עקרונות, כן מדברים על מדיניות, כן מדברים על דוגמה שלטעמי מילה ששהיד, הפרקליטות חושבת שלא, אבל לטעמי כשאומרים שהיד ומשבחים שהיד, הכוונה כאן לתמיכה בטרור. כן, יש לנו דיונים מאוד מאוד מעמיקים. יש לי שולחן עגול פעם בשבועיים, שלושה, שאני מביא גם נציגים של הפרקליטות, גם נציגים של ארגונים אחרים. אבל מהשולחן העגול... זה עובד. מהשולחן העגול החשוב, מדירים אותך. זאת אומרת, אתה לא חבר קבינט המלחמה, ואני, עזוב, לא נכנס רגע אחד לסוגיה הזו, בסוף, סוג של דרדלה. אנחנו שלושה חודשים מדשדשים בלי כניסה לרפיח. אולי ממשלת ימין על מלא מלא לא... אתה יודע, לא מתאים. הנה, אתם לא... שלושה חודשים אנחנו לא ברפיח. שלושה חודשים אנחנו בהגנה אל מול הצפון. סוג מסוים שבו האמירה הישראלית וההרתעה הישראלית, ואני לא נוגע באיראן, אז אל תיכנס לאיראן, משאיר אותך רק בעזה ובצפון. אתה יודע, דרדלה. אני נאלץ להסכים. קודם כל, אני לא יכול להגיד דרדלה על הכל. כי בסופו של דבר... לא אמרתי על הכל, דייקתי. בסופו של דבר, אז יפה, בוא נדייק, כי נגיד, תראו, חיילי צה"ל וגיבורים, ועשו בעזה דברים הכי נפלאים שיכולים להיות, ואני משבח אותם. אבל כן, אתה שואל אותי, אני לא אוהב. לא אוהב איך שזה... אין תגובה נחרצת. לא אוהב שאנחנו עדיין לא ברפיח. לא אוהב שאנחנו לדעתי... אנחנו ניכנס לרפיח? אני מאמין, וראש הממשלה אמר את זה בקולו, שזה כן יהיה. אני סומך על ראש הממשלה. זה לא סוג של עבר זמנו, את האפקטיביות שהיינו צריכים לקבל לפני שלושה חודשים, לא נקבל עכשיו? אם לא נעשה את רפיח, אנחנו לא מנצחים את המלחמה. כדי לנצח את המלחמה, צריך להיכנס לרפיח, לעשות עבודת שורש ברפיח. לדעתי, אתה צריך לעשות את זה לפני חודש, לפני שבועיים. אבל אם לא עכשיו, אז זה מתי? אבל עכשיו, כשאתה עושה כבר את רפיח, אנחנו אחרי המתקפה של האיראנים במוצאי שבת, אתה מתחיל את רפיח, הפרוקסי החיזבאלי, גם אנחנו רואים את זה ביומיים האחרונים, מתחיל לעבוד בצורה אחרת. זאת אומרת, רפיח לא תהיה מנותקת לפי הבנתי מהזירה הצפונית. אני יודע שחלום הבלהות של הרבה מאוד אנשים שלנו, יכול להיות שבצדק, זה התאחדות הזירות והתאחדות הזירות. אנחנו לא בהתאחדות זירות. אני אתה יודע מה, בוא אני אגיד לך משהו שיפתיע אותך אולי. אני לא כל כך חושש מהתאחדות זירות. יש לנו צהל חזק, אני מזכיר לך את מלחמת ששת הימים, אני מזכיר לך הרבה מאוד שנים והיסטוריה של התאחדות זירות וכל מיני צבאות. אני בדיוק הקראתי רשימה של החילות ושל מספרים שהיו נגדנו בששת הימים. זה היה פשוט מדהים. היה להם 957 מטוסי קרב לאויב, ולנו איזה 170, 180, מספרים פשוט לא להאמין. וניצחנו. לא צריך לפחד ממלחמה. גם כאן
וגם כאן, אני מאמין שצהל יכול לנצח, אם נשחרר לו את הכבלים. אבל אתה לא... אם נגיד להם, אתם יכולים לעשות הכל. אבל אתה לא פרשן, אתה חבר קבינט המדיני-ביטחוני, עם כל הכבוד לי אליך, אל תחליף איתי מקום. אני לא יודע 80%, 90%, 100% ממה שאתה יודע, לא אמרתי בכלל. ולעומת זאת, אתה מפרשן לי שאתה מקווה שניכנס לרפיח, ושצריך לעשות כך. ההחלטה בידיך. לא, לא, לא. אני לא פרשן, וכנראה מי שאתה הקראת את רשימה הזאת של ה-900 כיתות כוננות ו-110 אלף נשקים, מי שעושה את זה הוא לא מפרש, הוא עובד ועושה במה שאני עושה. כן, אני רוצה להשפיע יותר. אני מסכים איתך שיש דברים שאני עדיין לא 100% משפיע. להגיד שאני פרשן, לא, ואני מכבד אותך מאוד, זה עבודה הכי טובה להיות פרשן, אבל אני שמח בלהיות שר שכל יום מחדש מוציא משהו ועושה משהו במשרד. אבל אני מסכים איתך שיש עוד מה לעשות, ובנושא רפיח, זה לא סוד, יש לי עמדה. אני גם משפיע על המלחמה. עצם זה שעדיין יש מלחמה, אני חושב שזה חלק גדול מהלחץ שאני מפעיל. אבל אתה צודק, אני רוצה גם את רפיח. האמריקאים... משפיעים באופן מוחלט על, על הפעולה הזאת שלנו בעזה, אי סיום המלחמה? זה אתה צריך לשאול את ראש הממשלה. אני חושב שהאמריקאים, אנחנו צריכים לכבד אותם, מעריכים אותם, אבל מצד שאנחנו לא מדינת חסות של ארצות הברית, ואנחנו לא יכולים לפעול לפי ההוראות לא של חסות, האמריקאים. אני ראיתי שכל הנשק שמגיע לכאן, ברצותם סוגרים, ברצותם פותחים. לא נכון. זה אתה לא... לא נכון. זה לא נכון? לא, לא. יש גם נשק לא מהאמריקאים. אתה יודע מה? אני אתן דוגמה יותר קלה מהמשרד שלי. לא קיבלתי נשקים מהאמריקאים. ובכל זאת, הלכתי למפעלים הישראלים, יש כמה מפעלים, ואמרתי להם, וישבתי איתם. בן גביר. לקח לנו דקה. התחמושת של הירוגים והאקדחים היא לא התחמושת של הטנקים, ולא התחמושת של חיל האוויר. אני מסכים, אבל קודם כל, אפשר, יש גם לא אמריקאים, דבר ראשון. ודבר שני, אני אומר לך שוב, וזה דוגמה רק שאפשר להסתדר. הלכתי למפעלים הישראלים, ישבתי איתם לילות שלמים, וקיבלנו, חילקתי 12.5 אלף רובי סער לכיתות הכוננות, כשהאמריקאים למה, לא נתנו. למה? כי האמריקאים התנגדו לתת לך את זה. הייתה התנגדות ספציפית. זה לא שזה בא במקרה, האמריקאים התנגדו בגלל שהשר לביטחון לאומי הוא איתמר בן גביר, אני טועה בעניין הזה? אני קיבלתי תשובה שיש בירוקרטיה, אבל אתה יודע מה, אדרבה, התנגדו וצלחתי את זה, הצלחנו. אז כנראה שזה אפשרי לעבוד בכל הכבוד, גם כשאחרים מתנגדים, או שיש להם בעד בירוקרטיה. כך אני קופץ באותו נושא, בוויכוח שבין השר חברך לריצה המשותפת בצלאל סמוטריץ' לשר הביטחון יואב גלנט, באשר לשימוש בכספים של תקציב הביטחון, איפה אתה נמצא? תראה, יש ביניהם כמה וכמה ויכוחים. אז קודם כל, יש ויכוחים שאני בהחלט, בהחלט חושב שבצלאל צודק. אבל בעניין של מטוסים, ואל תעשה זה ואל תעשה זה, אני הייתי רוצה לבצלאל, תתעסק באמת באוצר. הביקורת שלי על גלנט באה ממקום אחר. הביקורת שלי על גלנט באה מהאג'נדה, מהתפיסה. הביקורת שלי על גלנט באה מכך... רגע, תסביר, כשאתה אומר באה מהאג'נדה, מה, יש לו אג'נדה שונה משלך? הוא שר ביטחון מהימין, שר ביטחון מהליכוד. יש לו אג'נדה שונה משלי, בוודאי. עם שר ביטחון... שונה משל הליכוד? כן. עם שר ביטחון... שונה משל הליכוד? כן. מה תסביר? כן, עם שר ביטחון. מה שהוא עושה היום, בלב המלחמה, שולח שוטרים, שולח את מג"ב איו"ש, לא שלי, היו צריך להעביר לי את זה לפי ההסכם, והם לא סתם לא העבירו לי את זה. ושולח חיילים, לפנות מאחזים, זה מה שיש לו להתעסק, לעצור מעצר מנהלי, כל מיני צעירים יהודים, זה מה שיש לו אבל להתעסק. אבל אולי בראייה האסטרטגית הרחבה, זה מפריע, נגיד, לתמרון המדיני של מדינת ישראל, כן, אל, כן. מול, אל מול ה... תתן לי, אני שואל, אל מול התמרון הנדרש, אל מול התמרון הצבאי, אתה צריך תמרון מדיני, ויכול להיות שזה סוג ההפרעות שמפריע לזה, והוא בדיוק, צריך לפעול? זה בדיוק הראייה האסטרטגית הרחבה. שנה שלמה אני יושב בקבינט, ואומרים, אבל יש ראייה אסטרטגית רחבה. כשאני אומר להם, תפציצו את עזה לפני השביעי לעשירי, לא בשביעי לעשירי, לפני. אז גלנט ושוט, לא, צריך להכיל, לא, אין איומי החמאס. יש איום מהחמאס, את צריך להפציץ את עזה, וגלנט לא באג'נדה. אבל לא הייתה לך לגיטימציה, אפילו לא בישראל. לא הייתה לך לגיטימציה ישראלית, אני כבר לא מדבר על בינלאומית, לפעול, בוא נגיד, בעוצמה שפעלנו
בעזה? היית יכול לעשות אולי מבצע? אני לגמרי לא מסכים. שאלה איך אנחנו מסתכלים בעצמנו על כל מיני דברים. בוודאי שאם יורים כאן טילים, משגרים אלינו טילים, ואתה אומר, זה גשם, וזה תקלה חשמלית, אז אין לך שום לגיטימציה. אבל אם אתה, ומסתבר שחלק, לפחות בגופי המדיעין שלנו, כן ידעו מה מתרחש. אם אתה מוציא את זה ואתה אומר, עברים, אני מקדים אותם כדי שלא ישחטו ויאנסו ויארגו וירצחו, אז הדברים ברורים. אז... אבל אתה יודע מה? אנחנו כבר אחרי השביעי לעשירי. להמשיך עם אותו קו, להמשיך עם אותה אג'נדה, לתת כל מיני רעיונות הזויים, להכניס פתח לעזה ביום שאחרי, זה האג'נדה של הימין? זה תפיסת הימין? אז 100,000 ישראלים שנמצאים עכשיו מחוץ לביתם, או יחגגו את חג הפסח מחוץ לביתם, כל תושבי הצפון, אתה בעצם אומר עכשיו שצריכה להיות פעולה אקטיבית, התקפית בלבנון, מול החיזבאללה? אני אומר דבר פשוט, ואני לא אתחיל כאן לפרט, כי אני חבר קבינט, ומה שאני אומר, אני בעיקר שומר לקבינט, אבל כן, התפיסה שלי, שאנחנו לא יכולים להכיל, ואלה שחיים בסרט, שנעשה איזה הסדר מדיני עם החיזבאללה, והם יגיעו לקו מסוים והכל בסדר, זה אותו סיפור כמו השביעי לעשירי, זה אותם אנשים בדיוק. תסמוך עליהם, תדבר איתם, הם יזוזו, ואחרי זה... ייכנסו אלינו וינסו לשחוט ילדים ותינוקות. השר גדי איזנקוט, חבר קבינט המלחמה, לקח לו כיועץ את עמוס ידלין לכדי שיכתוב לו את התוכנית של היום שאחרי. שר הביטחון יואב גלנט לקח את תמיר היימן, יושב ראש ה-NSS, שיכתוב לו את היום שאחרי. אז בחרת ימין, קיבלת ה-NSS. ה-NSS עם רשות פלסטינית על מלא מלא. כן, זה נכון, אתה רואה את האג'נדה, אתה שומע את האנשים. רגע, אבל אתם לא אומרים בקבינט הנרחב, סליחה, אדוני שר הביטחון, אדוני השר גלנט, אדוני השר איזנקוט, מה זה הדבר הזה, התוכניות האלה שאתם שמים לנו? אנחנו אומרים מה שאנחנו צריכים להגיד, ואני אומר, תאמין לי שכל הזמן, כל היום אני נלחם ונאבק, ואני אומר דבר מאוד מאוד פשוט, כן, זה אנשי הקונספציה. גלנט ואייזנקוט, ועודם במקום המונח, אגב, כאנשים, אייזנקוט הוא אדם מאוד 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 חביב, אבל צריך לדעת את זה, שהם בקונספציה הישנה, בקונספציה של פעם, היא חייבת להשתנות, ואני מודה, אני הצגתי בכל השנה האחרונה, תפיסות אחרות, לצערי ברוב הפעמים נשארתי לבד. האצבע שלי הייתה לבד, אבל המשכתי להילחם על מה שאני מאמין. והיום אני יודע כמה ישראלים יודעים שצדקתי. השר בן גביר, דיבורים דיבורים, במוצאי שבת איראן, בפעם הראשונה, התכוננו לזה 15-20 שנה, מאות טילים על ערי ישראל, מאות טילים, ואיך אומרים? נחיל, אני שומע היום אני אקריא לך את זה, איפה מצאתי את זה, כן? האדמור אומר ליושב ראש שס, לא צריך להתגרות, אסור לישראל לתקוף חזרה, גם גפני בא עם אותו מסר לא לתקיפה באיראן. קודם כל, שיפסיקו להסתתר מאחורי האדמורים, בכל הכבוד, ואני מעריך את האדמורים. רגע, מה זה? אבל זו התפיסה של דרי, וזו התפיסה של גפני. התפיסה שלהם. בסדר, לגיטימי, יש להם 18 מנדטים. לגיטימי, והתפיסה שלי שונה. התפיסה שלי שאנחנו... אבל היא המכרעת, התפיסה שלהם. אני חושב שבחלק מהדברים דווקא, למרות התפיסה שלהם... בוא נדבר איתך על הנושא האיראני. הנושא האיראני, אבל הנושא האיראני, אנחנו לא תוקפים. יעקב. אני אומר שבהרבה מאוד מקרים בשנה האחרונה, למרות העמדות שלהם, ראש הממשלה קיבל את עמדתי. אני מקווה שגם הפעם ראש הממשלה יקבל את עמדתי. התפיסה שלי, לגבי אגב לא רק איראן, זה כן קשור. תהיה תקיפה באיראן? רפיח, הצפון, ככל שזה תלוי בי, אתה יודע בדיוק מה התשובה. אני שואל אותך, כמדינת ישראל, כוח ההרתעה שלנו נפגע ב-7 באוקטובר. עד משמעית. כוח ההרתעה שלנו נפגע... ב-14 לאפריל. אנחנו מחזירים את כוח ההרתעה? לגבי השבעה באוקטובר עוד לא גמרנו את רפיח, לא החזרנו. לגבי 14 באפריל, קרי התקיפה באיראן, אנחנו לא שם. יכול להיות שאנחנו, אתה יודע, יכול להיות שאנחנו בלי כוח ההרתעה, יכול להיות שכוח הגנה. תראה, ראש הממשלה יודע את עמדתי, ולא באתי כאן לאולפן לאיים, אבל אני אמרתי לו את זה בצורה הכי ברורה. אם המלחמה לא תימשך, אנחנו עוצמה יהודית בבעיה, אנחנו לא יכולים להישאר בממשלה. מה זה תימשך? תסביר. אני ראש הממשלה יודע בדיוק בפירוט רב. אני אומר דבר פשוט. שאלה כאן היא, אם היא שאלה טקטית, מתי, כמה, איפה, למה, איך, בדיוק מתי, בדיוק... זה בסדר גמור, זה ראש ממשלה, הכל טוב. התפיסה העקרונית שלי, שחייבים להגיב גם באיראן, חייבים להגיב
גם בצפון, חייבים להגיב גם בדרום, חייבים לנהל מלחמה, לעשות טיפול שורש ולנצח. אני מקווה שגם בנושאים האלה, כמו שהשפעתי על ראש הממשלה לא מעט, גם בנושאים האלה אני אצליח להשפיע על ראש הממשלה. השר בן גביר, בג"ץ הולך לדון בעתירה נגדך לביטול התיקון לפקודת המשטרה. וכנראה שזה, איך אומרים, זה לא הולך לטובתך לפי איך שזה נראה. תראה, כל הזמן נותנים העתירות האלה, אגב, זה אחת הבעיות, זה היועמ"שית, שבמקום לבוא ולדרוש בצורה ברורה, לדחות את העתירה, כי זו המדיניות של הממשלה, כל הזמן... אבל לא, היועמ"שית, היועמ"שית, לא פיתרתם אותה, היא עדיין שמה, שנה וחצי, לא פיתרתם אותה. אתה יודע מי לא פיתר אותה, אתה יודע שאני רציתי, ואתה יודע בדיוק מי לא פיתר אותה. אז יכול להיות שהיא תפטר אותך? אתה יודע, יכול להיות שהיא רוצה... יכול להיות שהיא תוביל אותך, תוביל לפיתורים שלך. לא, העתירה הזאת היא לא פיתרה, אבל אתה יודע מה? אני יוצא מנקודת הנחה, שמאוד יכול להיות שיש שם גורמים שלא אוהבים אותי. הם לא אוהבים שאני ממנה ראש אגף חקירות, הם לא אוהבים שאני ממנה מפכ"ל, הם לא אוהבים שאני חילקתי, והמדיניות שלי הייתה לאפשר משקים. מי שמינית? אני בעזרת השם מקווה... אתה בטוח שפורום הניצבים לא יביא לך משהו אחר, לא תיפתח נגדו חקירה, לא תהיה אמירה? זה בדיוק העניין. זה מה שאמרת כאן בדיוק העניין. איך מסכלים אנשים, יפתחו נגדו חקירה, יעשו נגדו ככה ויסגרו את העסק. זה לא אמור להיות ככה, ואני אמרתי את זה, ואני אומר את זה בצורה הכי פשוטה לראש הממשלה. אי אפשר בצורה כזאת לעבוד. ואם מנסים לסכל מועמדים, אם מנסים לסכל אנשים, צריכה להיות תגובה מאוד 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 ברורה. אני מקווה שהפעם ראש הממשלה יקבל את עמדתי. השר איתמר בן גביר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. חג שמח שיהיה, כשר, ואינשאללה הרבה מאוד בשורות טובות לעם ישראל ולנו. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה רבה, חג שמח, ואתה יודע, אנחנו נקרא ונשיר את ואיש העמדה לאבותינו. תמיד אני מספר לילדים על היטלר ועל המן ועל פרעה. פעם ראו את זה כולנו בסרטונים, ראינו את זה כולנו בתמונות המעדדות, אבל דבר אחד אני יודע, שאנחנו בעזרת השם ננצח, צריך להיות אופטימיים, להילחם, כן? זה לא בא בלי כלום, אלא צריך להילחם ולנצח. תודה, שר איתמר בן גביר.